קרנבל של פורים אצלנו בכל הסניפים. הפריטים הכי נמכרים שלנו במחירים מיוחדים ומפתיעים. אז בואו תראו מה מחכה לכם ועל מה כל הרעש. ספה, דגם גאיה, באורך 2.40, בדיל צבעים לפי בקשת הלקוח, כולל עליו סטעה מטורפת הזאתי. רוצים לשמוע בכמה? במקום 8,990, רק 4,990. שולחן סלון דגם טריו מהמם, עם 3 חלקים, שימו לב ליופי הזה, כל אחד רוצה את זה אצלו בבית. במקום 2,590, רק 1,999. קרנבל פורים אמרנו, שימו לב לשולחן האוכל הזה, דגם לין מקרמיקה, כמובן שריטות, חום, לא קורה לזה כלום, במידות 1.20 מטר. שימו לב לפתיחה הקלה שלו, נפתח ל1.80 מטר. אני חושבת שכל אחד רוצה כזה. אתם רוצים לדעת כמה? במקום 4,990, רק 2,990. אתם מתחפשים, אנחנו לא מתחפשים, זה המחירים. ל-72 השעות הקרובות, מחירים מפתיעים, אל תפספסו את זה. תוכלו למצוא אותנו בכל הסניפים שלנו, מהשעה 10 בבוקר ועד השעה 8 בערב. חברים, הקרנבל מחכה לכם.